המאמן שהגיע לכאן במקום שלומי דורה. ועושה עבודה טובה ורוצים אותו לעוד שנה, הוא לא ממהר לחתום. וניסן היה בתחילת העונה גם היה מורב בכל הסיפור של מרמורק, לא? כן, כן. איזה טלנובלה, אבל בואו נראה את בני יהודה עכשיו עם ניסיון הביטה הזה! גו! אחת אפס! ענק של בני יהודה ושל דולב חזיזה שמכניס כזה חזיז לעומרי אלון, חזיז שנעצר בתוך העמוד ופנימה. איזה שער ענק של דולב חזיזה. מקבל את הכדור עם רגל ימין, חותך למרכז, רגל שמאל אמתנית אל בין החיבורים, אחד משערי העונה, כדור אדיר של פוטנציאל גדול, בן 19, דיברנו עליו בפתיחת המשחק והוא מצדיק את כל מילות ההלל והשבח שלנו.